אז ערב טוב לכולם, תודה רבה שהצטרפתם, יש לנו המון אנשים היום, זה משמח, ואנחנו, סדר היום הוא כזה, אני אעשה לכם הדרכה קצרה, ממש hands on, אתם תראו בלייב, אתם יכולים גם לעשות לעצמכם צילומי מסך, איך מעלים תמונה בעצם לאתר של התחרות הצילומים, זה ישמש אתכם גם אחר כך, כי זה בעצם הבסיס להעלה של תמונות אחרות. אנחנו נעשה שתי תמונות בהתאם למסלולים של התחרות, תמונה אחת של אתר שהוא אתר טבע, אתר מורשת לצורך העניין, ותמונה אחת שהיא למסלול התמונות ההיסטוריות שבתחרות. אני הולכת לשתף איתכם מסך עכשיו, אתם תראו את המסך שלי. אראל, בבקשה תאשר לי לשתף מסך. לא הגיע אליי הבקשה. צריך לעשות בשל סקווין ופשוט לאשר לכולם. את הגשת בקשה לשיתוף מסך? כי אני לא רואה דבר כזה. כן, אתה צריך ללחוץ על האופציות שליד הכפתור של השל סקווין, ולעשות, יש שם מין חץ קטן כזה שאתה קובע בעצם מי יכול לשתף. כן, אני... טוב, אני נותן לך הרשאה. אתם יכולים בינתיים להכין אצלכם במחשב את התמונות. אוקיי, הנה. להכין אצלכם במחשב את התמונות, ושיהיה לכם כבר מוכן. אוקיי, כולם רואים את המסך שלי? יופי, נהדר. הקישור הזה זה מה ששלחתי לכם בצ'אט. ברגע שאתם תלחצו עליו ואתם תגיעו לכאן, בעצם לדף של התחרות. ויקיפדיה אוהבת, אתרי מורשת. יש לנו בעצם שני מסלולים, מסלול תחרות כתיבת ערכים, אולי כבר שמעתם עליו, מסלול תחרות צילומים, היום אנחנו נדבר רק על הצילומים, אנחנו מתעסקים בעצם באיך לעלות צילומים. אז הדבר הראשון שאני עושה, אני לוחצת כאן, איפה שכתוב, לחצו כאן למסלול תחרות צילומים. אוקיי. פה יש בעצם הסבר על התחרות, אתם יכולים לראות תמונות שזכו בישראל ובמקומות אחרים, יש פה עוד כל מיני קישורים, יש פה כל מיני הוראות בשבילכם בהנחיות, אתם יכולים להתעמק בזה אחר כך. עכשיו שימו לב שיש למעלה כמה לשוניות על המיזם, רשימת האתרים, זוכי התחרות בישראל, זוכי בסדר, כל זה. הלשונית השנייה משמאל זו הלשונית שמעניינת אותנו. היא נקראת רשימת האתרים. מכאן אנחנו נלחץ עליה ואנחנו נגיע לאתר שאנחנו מחפשים, שיש לנו את התמונה שלו שאנחנו צילמנו, ואנחנו נעלה מפה את התמונה שלנו. עכשיו, דבר חשוב שלא אמרתי לכם, אנחנו לא נדבר היום על רישיונות, מסיבה אחת פשוטה. אנחנו היום מתעסקים בתחרות הזאת בהעלאה של תמונות שאתם צילמתם בלבד. אם חבר נתן לכם, צלם נתן לכם, אישרו לכם, לא יודעת מה, אנחנו לא נדבר על זה היום, אנחנו רק עוסקים בתמונות שאתם צילמתם. אוקיי, התמונה שלי, אני בחרתי תמונה, שצילמתי בעצם בפארק הירקון בתל אביב. זו התמונה שבחרתי, התמונה שלי, ואני רוצה להעלות אותה למסלול של התחרות, ואחר כך להעלות אותה לערך. אז פארק הירקון, אני אחפש במחוז המרכז, אוקיי? זה מחולק לירושלים, תל אביב, חיפה, צפון ומרכז, אני לוחצת על גנים לאומיים. בשביל למצוא את המקום שבו אני אעלה את התמונה של פארק הירקון, אני פשוט מחפשת את האתר, אוקיי? במקרה הזה הוא הראשון, מאוד קל. כולם רואים את הכפתור פה שכתוב על התמונה? מה זה פה? אוקיי, מעולה. רגע, זה לא, זה נכון, זה גן לאומי ירקון, אנחנו מחפשים את פארק הירקון, סליחה. אריאל, אם אתה יכול להשתיק את כולם, יש רעש יוצא מישהו. אוקיי. לא, בעצם זה כן, הגן לאומי ירקון, פתח תקווה, אנחנו קוראים את הירקון, זה ירקון נשיונל פארק. שם האתר באנגלית, אז אני מעלה מפה לוחצת על העלאת תמונה. נסימיות לכולם, גם לך. זהו, לפתוח מיקרופון לליב? כן. שומעים אותי? כן. אוקיי, אני בוחרת את הקובץ הזה. שימו לב שאני כבר הכנתי אותו שמור אצלי במחשב עם השם הנכון באנגלית. אני כתבתי ירקון פארק, קו תחתון, תל אביב. אני בוחרת אותו ולוחצת על אופן. זה יכול לקחת קצת זמן, זה תלוי באינטרנט, זה תלוי עד כמה התחרות עמוסה וכמה אנשים עוד מנסים להוסיף צילומים בדיוק באותו זמן. סבלנות, כמו שאתם רואים, זה מעלה. אוקיי,
הוי הירוק הזה אומר שהעלה הצליחה ואני יכולה להמשיך, אני לוחצת על הכחול, להמשיך. אוקיי, פה בעצם יש לי את כל מה שקשור לרישיון. אם אתם התחברתם עם שם המשתמש והסיסמה שלכם לוויקיפדיה, אתם רואים פה השם המשתמש והסיסמה שלי, השם שלכם כבר יופיע פה. זאת אומרת שאתם לא צריכים לעשות כלום. הדבר היחיד שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ הבא. פה בעצם יש את הפירוט לגבי הרישיון, אתם לא צריכים להיכנס את זה, פשוט תעשו הבא. אוקיי? תיאור. התיאור הזה נלקח משם הקובץ כמו שאני קראתי לו במחשב שלי. אוקיי? אני יכולה לשנות אותו, ואני יכולה לכתוב את שם התמונה באנגלית. במקרה הזה אני אשאיר את השם, ואני אוסיף פה קו תחתון 2019, כי זה התאריך בו צילמתי את התמונה. התיאור הזה בעברית זה לא אני כתבתי אותו עכשיו, זה כבר מגיע, כי זה הממשק, הוא מאוד קל ונוח להעלאת תמונות, וכל המידע שאתם צריכים מופיע פה. אפשר להוסיף, אני יכולה לרשום, אני יכולה להוריד את זה פה למטה, ולהוסיף עוד משהו שקשור לתמונה שלי. אני בעצם כותבת הרק הירקון, מבט מאזור דרך נמיר בתל אביב. כי אני צילמתי את התמונה ואני יודעת איפה צילמתי אותה. בסדר? יש לי פה פסיק מיותר, אני מחק אותה. התאריך, אני לא כתבתי פה כלום, אתם ראיתם, זה לקח אוטומטי מהמידע שנשמר על גבי הקובץ שהיה במצלמה שלי או בטלפון שלי. קטגוריות, אפשר להוסיף פה עוד קטגוריות, יש קטגוריה קיימת. אם זה מסבך אתכם, תשאירו רק את זה. אני למשל חושבת שכדאי להוסיף פה קטגוריה שנקרא תל אביב. אז אני מחפשת בקטגוריה, תל אביב יפו, זאת הקטגוריה שאני רוצה, לחצתי עליה וזה, עכשיו אני לא צריכה לעשות יותר כלום. פה אפשר להוסיף פרטים אחרים, זה שוב המידע הזה, המיקום וכל זה, ומספר האתר. לא לגעת בזה, כתוב פה לחובה, תתעלמו. אל תיגעו בזה, זה עוזר לנו אחר כך בשביל למעיין את התמונות לצורך התחרות, ואני לוחצת על פרסום הקבצים. שוב, גם זה יכול לקחת טיפה זמן, וזו בעצם התמונה שלי. בשביל להוסיף אותה לערך, אני אפתח לשונית חדשה בוויקיפדיה, ואני אכתוב פה פארק הירקון, בעברית כמובן. אני מצאתי את הערך, אותו דבר, שימו לב שאתם עם שם המשתמש שלכם, נכנסת לעריכה של הערך, אני רוצה להוסיף את התמונה הזאת, אני יכולה למשל להוסיף אותה פה, אני לוחצת... חייבים להכניס אותה לערך לצורך התחרות? הוספה? לא, זה ממש לא חובה, זה רק משהו קטן שאני מראה לכם, בתמונה הבאה אנחנו לא נעשה את זה, אתם תראו את זה פעם אחת, אני עושה הוספה, תמונות ומדיה, ונפתח לי פה חלון, שאם, שוב, אני עם היוזר שלי, יש פה את העלאות האחרונות שלי, אני פשוט לוחצת עליה. שימו לב שאת התיאור אתם צריכים לכתוב בעצמכם, כי זה לא לוקח מפה, אפשר או להעתיק את זה, או פשוט לכתוב שוב. אני כותבת פה כיתוב לתמונה, פארק, הירקון, תל אביב. ומה שהראל אמר לנו זה מאוד חשוב, בשביל להשתתף בתחרות ובשביל לזכות בפרסים ושהתמונה שלכם תהיה חלק מהתחרות, אתם לא חייבים לעשות את השלב הזה, זה פשוט נחמד להוסיף תמונות לערכים, אם ממילא כבר העליתם אותם, אני לוחצת על זה, אני כותבת פה תמונה חדשה לערך, ופרסום השינויים. והנה התמונה שלי. עוד דבר אחד אחרון שאני צריכה לעשות, זה לראות שהיא פה בסדר, ואני יכולה לסגור את הטאב הזה, ואנחנו נתחיל מחדש. נראה לכם עוד תמונה אחת. כאמור, האופציה השנייה היא אתרים היסטוריים. אני שוב הולכת לאותו מקום שהייתי קודם, ולמסלול תחרות הצילומים, ועוברת פה ללשונית השנייה, רשימת האתרים. התמונה השנייה שבחרתי היא תמונה היסטורית מאלבום, יש את המסלול של התמונות המשפחתיות, אתם יכולים לראות אותה פה, זו תמונה שאימא שלי צילמה, בשנת 1953 בקיסריה.
אני מוצאת פה את קיסריה, במחוז צפון, גנים לאומיים. מחפשת עד שאני מוצאת. הנה קיסריה, ואני לוחצת פה על העלאת תמונה. הקטגוריות והכל, וכל התהליך הוא אותו דבר, אני רק אראה לכם את זה שוב בשביל לתרגל, בוחרת בתמונה, לוחצת על אופן. יפה, זה היה מהיר להמשיך. אני כותבת שאני בעלת הזכויות ביצירה, לצורך העניין זו אימא שלי, אבל תתעלמו מזה כרגע, לצורך העניין זו אני. שוב, זה השם, קיסריה 1953, אני אעשה פה קו תחתון, ופה כאמור אני מוסיפה עוד מידע. אני הולכת פה. גן לאומי קיסריה. תמונה היסטורית מאלבום המשפחתי. קיץ 1953. אוקיי? ובתאריך, אני בוחרת את שנת 1953, לצורך העניין מאי, שמיני למאי, ומספר האתר, שוב, אתם לא נוגעים בזה, גם בזה לא, פרטים אחרים לא צריך פרסום הקבצים. ופה אני לא אראה לכם העלאה של התמונה לערך, זה בעצם אותו הדבר, אתם רואים פה את התמונה, אתם לוחצים עליה, הפתח אותה בלשונית חדשה, והנה אתם רואים שהתמונה עלתה לפה, לוויקי שיתוף, עם כל המידע, ואתם יכולים לראות פה, אני שכחתי להראות לכם את זה בתמונה הקודמת, את כל המידע, ועצם זה שזה הרישיון, והקטגוריות המתאימות, והתמונה הזו משתתפת בתחרות כבר. זהו בעצם, אני אפתח לראות אם יש לכם שאלות אליי, בוא נראה בצ'אט, איך נוצר שם הקובץ בוויקי שיתוף. שם הקובץ בעצם זה מה שאתם כותבים, אני הגדרתי את זה כאמור בשם של הקובץ ששמרתי במחשב, אפשר לשנות את זה כמו שהראיתי לכם בשלב הראשון שבוחרים בתמונה. יש למישהו עוד שאלות אליי? לא, אז תודה רבה. אני חושב ששולה רצתה לשאול שאלה, אני אעשה, שולה, אני פותח את המיקרופון שלך, את מוזמנת לדבר עכשיו, כן. אוקיי, את לא התייחסת לנושא של טקסט חלופי, ולדעתי זה מאוד חשוב בנושא של נגישות. כשהעלית את התמונה יכולת לרשום שם גם טקסט חלופי, לא רק את התיאור. נכון, אבל לא, אל תיגעו, במקום בו אנחנו העלינו את התמונה, והיה את הטקסט כבר שקיים שם כביכול, בבקשה, לא לגעת בזה. אפשר להוסיף לזה? אם אתם רוצים, כמו שראיתם שכתבתי פארק הירקון וכל זה, אבל לא, בבקשה לא למחוק שם דברים, אנחנו צריכים את זה לצורך הממשק של התחרות. דבורה לשאלתך, איך השם שנוצר ייחודי, אם הוא לא היה ייחודי, אם היה קובץ אחר בוויקי שיתוף, אם אותו שם בדיוק, אני הייתי מקבלת על זה התראה ולא הייתי יכולה להעלות אותו. נלים, אני לא מבינה, טקסט חלופי זה חיוני שיהיה הרי, אתם מכניסים אותו אחר כך? לא, אני מבקשת שלא תיגעו במקום של הטקסט, של תיאור התמונה, שאנחנו, מה שהראיתי, אתם כן יכולים להוסיף, בבקשה לא למחוק משם דברים. לא נוסיף כלום, אבל שאלתי אותך שאלה, מה עם הטקסט החלופי? בממשק של העלאה, למיטב זיכרוני, לא היה מקום לטקסט... היה שם, היה כתוב טקסט חלופי במפורש. בממשק של העלאה... כן, היה כתוב טקסט חלופי, בדיוק. עכשיו אכנס לשם? זה היה כתוב, כן. חיוני לרשום אותו, כי נושא של קורא עם מסך, אתה חייב טקסט חלופי. כן, אז אם... היה כתוב, אחרת לא הייתי פותח את הפה. אם יש עניין של נגישות, אז אני מניח שאני עכשיו נכנס לממשק תוך כדי שאנחנו מדברים. אני לא כל כך מבינה האמת את השאלה. יש כותרת התמונה? הטקסט החלופי לענייני נגישות, צריך לרשום אותו, אני אעשה כאן להמשך. אבל אתה לא חייב, אתה לא חייב למלא את זה. בוא תראה אם באמת מופיע. במה שאני רואה, יש כותרת לתמונה לשיתוף מסך, תיאור, תאריך, קטגוריות, מספר אתר, מיקום ופרטים אחרים. בממשק שלליב דיברה עליו, לא היה טקסט חלופי. כשאת מעלה תמונות לוויקי שיתוף, באמת יש, אבל אם תסתכלי גם בהקלטה, גם בהדגמה שלליב עשתה, את תראי ש...
אין שם מקום לטקסט חלופי. אני, סליחה, אני מבקשת שוב להדגיש, גם שאולה ואריאל, אנחנו לא עושים היום הדרכה כללית על העלאת של תמונות לוויקי שיתוף והעלאה של תמונות לשרת. הדרכה שאנחנו עושים היום היא מתמקדת אך ורק בשני דברים, בשני המסלולים, העלאת תמונות היסטוריות והעלאת תמונות של אתרי מורשת בישראל, בממשק של התחרות, לפי הקישור ששלחנו לכם בצ'אט בהתחלה. אנחנו לא נדבר על דברים אחרים היום, מבחינה טכנית. אנחנו מאוד ממוקדים, ולזה, זה היה הייעוד של ההדרכה שבחרנו היום. יש עוד שאלות? אוקיי. כן, רננה שאלה אם אפשר. אם אפשר לקבל את הרשימה של האתרים בצורה מסודרת, במקום לגלול את כל ה... כי אני רואה שזה הרבה אופציות. יש לכם איזה דף יותר מסודר פשוט? מסודר לפי אזורים. לדעתי זה מאוד נוח. את ראית את הקישוב ששלחתי? ראיתי, בוודאי. כן, אני על זה, אבל יש לי הרבה תמונות, אני פשוט... זה לי אישית יותר נוח בשיטה הזאת, אבל... אוקיי, אבל הבעיה שאנחנו רצינו להראות באמת את הממשק לפי הלחיצה הפשוטה על העלאת תמונה אחרי בחירה של האתר מהרשימה. אם את מעלה אותם לוויקי שיתוף, אז זאת אומרת, זה כבר משהו אחר, לא דרך הממשק של התחרות. לתחרות, סתם כשיטת עבודה, לי זה יותר נוח. לראות מה אתם דורשים, ואז להתחיל לחפש אצלי. אוקיי, אנחנו בקישור ששלחתי, יש את כתובת המייל שלנו, של מארגני התחרות. אני אשמח אם תוכלי לשלוח לנו מייל על זה, אני גם יכולה להעתיק לך את זה לפה, ואנחנו נבדוק ונחזור אלייך. תודה. תודה גם על הזום הערב. בבקשה. אז אנחנו נמשיך מכאן לליב, אם אין עוד שאלות? כן, אתה יכול להמשיך. אני סיימתי. בעצם מה שרצינו זה, אני רואה שדניאל לפני שאנחנו משיכים רצה לשאול איזושהי שאלה, אתה יכול לפתוח את המיקרופון, אני אפתח לך את המיקרופון, כן. השאלה שלי אם פר ערך אני יכול להעלות כמה תמונות או רק אחת? הלאה, טוב לליב, את רוצה לענות? לא, שוב, אני גם כותבת בצ'אט שנושא הרכה הוא העלאת תמונות לממשק של התחרות. נכון, אני מסכים, לממשק של התחרות, האם אני יכול להעלות כמה תמונות על אותו ערך, על אותו מקום. לדעתי כן. אין מגבלה למספר התמונות, אתה מוזמן לעלות... כל פעם אני עושה עוד העלאה ועוד העלאה. לא, אתה פשוט בוחר את כל הקבצים. בוחר את כל הקבצים במסך הזה. שיש לי, ואז... שנייה, אני אפתח לך דוגמה בצ'אט, תסתכל רגע. כלומר פה, תפתח את זה אצלך במחשב ותראה שיש לך אפשרות. כותב בחירת קובצי מדיה, ואתה בוחר בעצם את כל הקבצים שלך. שם אותם ומעתיק את התיאור. בסדר? כאילו, אתם תראו את זה, זה בשלב הראשון של העלה. אוקיי, תודה. יופי, תודה. אני מעבירה לאריה. אוקיי, אז אני אמשיך מכאן. אנחנו רוצים לעשות איזשהו מדריך קל של כמה טיפים לנושא של איך לצלם. זה טיפים לצילום, אני אעשה שיתוף מסך, עוד כמה שניות, share screen. תיפתח מצגת עוד מעט. רואים את המצגת כרגע? איך מצלמים? מישהו רואה? כן, רואים. תודה רבה. רואים. אז המצגת הזאת היא בעצם כמה טיפים מהירים לצילום, שההנחת יסוד שלי זה שאתם לא צלמים, כלומר, שהידע שלכם בצילום הוא במסגרת הלחץ כאן, ובזה מסתכם הידע. אנחנו לא נדבר על מפתח צמצם, עומק שדה, ועוד מילים מפחידות כאלה שקשורים לצילום, זה פשוט כמה טיפים מהירים לפשוט מי שיודע לצלם באופן חובבני למדי. זה מאוד מאוד קצר. אז... ההנחה היא שיש לכם סמארטפון, והסמארטפון שלכם הוא בלי ציוד יוקרתי של תאורה וחצובות וכאלה. אז דבר ראשון, אור עולה בבוקר, זה הכותרת, יש שעות שהן יותר יפות לצילום. השעות, קוראים לזה הגולדן אואר, ואתם מוזמנים להיכנס לוויקיפדיה, לחפש את השעה המוזהבת, הגולדן אואר, זה
קצת לפני הזריחה, או קצת לפני השקיעה, או קצת אחרי הזריחה, סליחה. יש שעות כאלה שבהם השמש ככה ניצבת יפה בשמיים, האור הוא לא חזק במיוחד, הצללים הם נוטים לכיוון מסוים, ויש איזושהי רכות, אני לקחתי כאן תמונה מוויקיפדיה, מהערך גולדן אואר, הקרדיט שמה למטה, ואם אתם מצלמים, אני יודע שזה קצת מבאס ומונע ספונטניות לבוא בשעה מסוימת, אבל אם אתם רוצים תמונות יפות ואתם לא עורכי תמונות שיקחו את התמונה אחר כך לפוטושופ ויוסיפו צבעים בעצמכם, אוקיי, אתם לא תעשו את זה, אז חכו, חכו לשעה המוזבת, זה יכול להיות או מוקדם בבוקר או אחר הצהריים, אז אור עולה בבוקר. שמש, אביו שמש, אנחנו מדברים על העובדה ששמש זה טוב, אנחנו רוצים המון אור, אבל לא לצלם את השמש, או יותר נכון, לא לצלם מול השמש. אני מניח שכל אחד מכם ששמע קצת טיפים לצילום, אמרו לו, אל תצלם מול השמש. עכשיו, יש המון צלמים שבכוונה מצלמים מול השמש, וזה אחלה, אבל הם יודעים מה הם עושים. כלומר, הם רוצים את החושך והאור וכולי, ורצוי לדעת מה אתה עושה כשאתה מצלם מול השמש. אז אם אתם מצלמים, רצוי שזה לא יהיה מול השמש, אלא אם כן אתם ממש יודעים מה אתם עושים. עוד משהו זה, אם אתם במקום, במקרה הזה אתם רואים שתי תמונות של נחל עמוד, אז התמונה הימנית היא תמונה שבה יש תת חשיפה כדי לתת לעננות שבשמיים את המקום, והתמונה השמאלית זה בה אנחנו רוצים להראות את נחל עמוד, אבל היופי שהשמיים נעלם, אז זה קורה הרבה פעמים. אם אתם מצלמים באמצע היום ויש שמש חזקה ואתם רוצים לקבל את הפרטים, סביר שמשהו ייעלם. כלומר, הרבה פעמים אנחנו מאוד אוהבים את השמיים היפים והעננות היפה, והיא פשוט נעלמת בתמונה. זו אותה תמונה, היא צומה באותו זמן. שתי התמונות האלה צומו באותו זמן, פשוט תמונה אחת עם חשיפה מסוימת, היא תמונה אחרת עם חשיפה אחרת. אז לשקול את העניינים האלה. כשמדובר בגולדן אואר, בשעה המוזהבת, אז האור הוא יותר חלש, יותר רך, ואז יש פחות סבירות שדבר כזה יקרה. אז הרבה אור זה טוב, צילומי חושך זה אפשרי כמובן, אבל אז אתם צריכים להיות מאוד יציבים. אז כשאנחנו מדברים על, כשאין אור, אמרנו הרבה אור זה טוב, אבל כשאין אור, אז תצטרכו להחזיק את המצלמה מאוד מאוד טוב, או להניח אותה על איזשהו משטח. הצלמים היותר מקצועיים הולכים איזושהי חצובה. לנו אין חצובה, אז אנחנו לא רוצים לסחוב דבר כזה איתנו לטיולים לנחל עמוד, אז אנחנו בעצם נשים את המצלמה על אבן, ואתם רואים כאן בצילום הזה, יש מצלמה על אבן ורואים את האבן, אוקיי? אז אפשר לעשות את זה על קצה האבן או משהו כזה, העיקר שהמצלמה תעמוד יציב שלא תזוז לנו. אז יציבות, בסדר, למצוא ספסל רחוב, אם זה איזשהו אתר מורשת שיש לידו ספסל, להישען על איזשהו עמוד, לכרוע ברך אם אין בעיות ברכיים, ולצלם עם יד שמחזיקה את המצלמה באופן יציב, בסדר? יציבות זה דבר מאוד חשוב, בעיקר כשאין אור. כשיש הרבה אור, באופן, כלומר, סביר שיהיה בסדר, כי כשיש הרבה אור אז הצמצם נפתח מאוד מהר ונסגר, אבל כשיש מעט אור, התריס של המצלמה נפתח באופן איטי יותר, ואז כל רעד קל בידיים, וכולנו רעדים בידיים, כל רעד בידיים יגרום לתמונה להיות קצת מטושטשת. אז להיות יציבים כשיש מעט אור. עיבוד תמונה, זה אחד הנושאים שאנחנו מתחבטים בהם כשופטים בתחרות, מה עושים הדבר הזה. היום אפשר להעלות את התמונה אינסטגרמה, ולעשות בה מה שאתם רוצים. והשאלה היא, כמה ואיך אפשר לפסול תמונה. אז הקריטריונים אצלנו, זה שמותר לעשות עיבוד תמונה, אבל מדובר בשינויי צבע קלים, כלומר, לא ליצור שינויים דרמטיים מדי, כלומר, לא לשנות את המציאות בצורה דרסטית. אם אתם רוצים שהשקיעה היפה שצילמתם תהיה עם קצת יותר אדומים, סבבה לגמרי, שהתמונה תהיה קצת יותר קונטרסטית, ניגודית, אוקיי? שהחושך יהיה חשוך יותר והאור יהיה מואר יותר, סבבה. אבל אם יש שלט אסור לעשן והורדתם אותו, זה כבר מתחיל להיות פחות סבבה, כי זה שינוי של המציאות. או אם שמתם איזשהם פילטרים שיוצרים את זה צורה ציורית כזאת עם האפקטים הזולים שיש בכל מיני אפליקציות לטלפון, זה ייפסל כנראה, כלומר, אנחנו נשמח לתמונה הזאת, זה לא
זה יוריד לכם נקודות, אפילו שלדעתכם זה מאוד מאוד יפה, זה לא יוסיף. כי תזכרו, אנחנו מדברים על אנציקלופדיה, והמציאות באנציקלופדיה חשובה לנו יותר מוואי איזה תמונה יפה. אוקיי? כלומר, התמונה שלכם רצוי שתהיה מאוד יפה, אבל תשאפו להיות מציאותיים, כלומר, לדבר על המציאות, וכן אפשר לייפות את המציאות עד גבול מסוים. אוקיי? זאת אנציקלופדיה. קומפוזיציה. לא רציתי כל כך לדבר על מילים מפחידות, אבל אחד הדברים שצלמים יודעים זה שלצלם את הנושא שהתמונה, הרבה פעמים הצלמים המתחילים שמים את הנושא שהתמונה במרכז התמונה, אז רק רציתי להגיד בקצרה שזה לא חייב להיות ככה. יש לכם אתר מורשת, אולי כמו במקרה של העמוד שנמצא כאן, לא לשים אותו במרכז התמונה, אלא לשים אותו באיזשהו שליש התמונה, על בסיס משהו שקוראים לו חוק השלישים בחוקי הקומפוזיציה של צלמים, שזה אומר שאם אתם מחלקים את התמונה שלכם לשלישים, שזה אתם רואים כאן שליש, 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 אז מה שחשוב הוא לא בהכרח במרכז התמונה, אלא באחד השלישים של התמונה. באיזה שליש? זה יותר לשיקולכם. הרבה פעמים תלוי לאן התמונה זורמת, הכיוון הכללי, הנוף שנמצא, אז לשקול לא לשים משהו במרכז, אלא לפי חוק השלישים, תראו את הנוף שנמצא כאן, ותראו שפה הנוף שנחתך כאן, הוא נחתך בול לפי חוק השלישים גם העמוד כאן, ואפשר להסתכל גם פה. שוב, העץ הזה שהוא לכאורה נושא התמונה, הוא לא במרכז התמונה. זה לא תמיד ככה, לא חייב להיות ככה, אבל תכניסו את זה איכשהו לסיסטם, למערכת שלכם ש... השליש, גם תסתכלו על הנוף, הנוף נחתך בול בשליש, תשקלו את העניין הזה, שקלונה, אוקיי? אז זהו, זה הדברים שרציתי לדבר איתכם ממש בקצרה, כשאתם מנסים לצלם ורוצים לצלם קצת יותר יפה, זה טיפים מאוד בסיסיים על צילום. שוב, לא דיברנו על שום דבר מקצועי, מפתח צמצם ועומק שדה וזום וכאלה, בסדר? וזהו, תודה שצפיתם. אם יש לכם שאלות כלשהם, אני אשמח לענות. ואם לא, אז תהיו בריאים. שאלות? תודה רבה לכולם. לילה טוב. אוקיי, לילה טוב. ביי ביי. תודה רבה. ביי ביי. לילה טוב. השתתפו בתחרות. תודה רבה, אריאל. תודה לכם, ותשתתפו בתחרות, אכן, בואו בהמונכם. תודה. נשמח... מועדים לשמחה, חג שמח. חג שמח. חג שמח.